דלקות מפרקים הינן מחלות אוטואימוניות או מחלות חיסון עצמי, הפורצות כאשר המערכת החיסונית תוקפת מסיבה בלתי ברורה את הגוף עצמו. הביטוי לתקיפה הינו התפתחות דלקת כרונית, הגורמת נזק מתמשך לרקמות ולאיברים. בשנים האחרונות חלה התקדמות ניכרת בתחום הטיפול במחלות האלו, באמצעות טיפולים חדשניים שונים, לרבות טיפולים ביולוגיים. טיפולים אלו מסייעים לא רק בהתמודדות עם תסמיני המחלה, אלא עשויים גם לעצור את התקדמותה. אם הוחלט על טיפול ביולוגי, קיימות מספר בדיקות חשובות שיש לבצע לפני התחלת הטיפול, ועל כך בסרטון הבא. דלקות מפרקים הן מחלות שמתפתחות כתוצאה מפעילות יתר של המערכת החיסונית, וכך הן נקראות מחלות אוטואימוניות, שבהן בעצם המערכת החיסונית, במקום להתחכז במתקפה כנגד מזהמים חיצוניים, דווקא תוקף את הגוף עצמו, ולמשל במקרה של דלקת מפרקים תוקף את המפרקים, וזה יכול גם לפגוע באיברים אחרים בהתאם למחלות השונות. בשנים האחרונות חלה פריצת דרך של ממש בטיפול במחלות מפרקים אוטואימוניות דלקתיות, כמו דלקת מפרקים שגרונתית, דלקת חולות מקשחת, דלקת מפרקים סוריאטית, והיא בדמות של טיפולים ביולוגיים. לפני תחילת הטיפול הביולוגי, אנחנו מחויבים לנסות לאתר את החולים שהם בעלי סיכוי לפתח סיבוכים ספציפיים מסוימים, זיהומים, תחת טיפול ביולוגי. ובזה אנחנו מתחכזים בעצם בסיקור או סקרינינג של שתי מחלות עיקריות. האחת היא ההפטיטיס או צעבת מסוג B ו-C, סוג B יותר מתחיל אותנו מאשר C, אבל שניהם חשוב לאתר מראש. הבדיקה הזאת נעשית בצורה מאוד פשוטה, זו בדיקת דם פשוטה שבה בודקים האם החולה נשא של הפטיטיס B, ואם הוא נמצא נשא, אז ניתן לטפל בו לפני תחילת הטיפול הביולוגי, ובזה למנוע התעוררות של הצעבת תוך כדי הטיפול הביולוגי. ההיבט השני בסקרינינג הוא סיקור לשחפת. הסקרינינג הזה מתבצע בעזרת כמה בדיקות. אחת זה קודם כל שאלון, לשאול את החולה האם הוא נחשף לשחפת, האם הוא גדל במשפחה שבהם הייתה שחפת. שתיים, צילום חזה שבו לפעמים אנחנו מגלים רמזים לשחפת. ושלוש, בדיקות, שתי בדיקות עיקריות. אחת, טסט על שם מנטו, שהיא בדיקה שבה אנחנו מזריקים בעמה בדרך כלל כמות קטנה של חלקיקים של שחפת רדומים, ובודקים אחרי 3 ימים האם יש תגובה אורית. אם התגובה היא מופרזת, אז הממצא חשוד לשחפת לטנטית. בשנים האחרונות פותחה בדיקה נוספת שנקראת קוונטיפרון, שהיא בדיקת דם, פשוטה מבחינת החולה, אבל מסובכת יותר מבחינת המעבדה, שבה בודקים האם תאי הדם של החולה נחשפו לשחפת אי פעם, ואם הבדיקה חיובית, אז זה מצביע על שחפת לטנטית. במידה ואכן הבחנו שחפת לטנטית, על בסיס הבדיקות שציינתי קודם, אנחנו מחויבים לטפל בחולים בטיפול אנטיביוטי מסוים, ורק כחודש אחרי תחילת הטיפול האנטיביוטי, ניתן יהיה להתחיל בטיפול ביולוגי. בנוסף לאמצעים שציינתי, אז כמובן שצריך באופן כללי לבדוק את החולים, בדיקות מעבדה פשוטות, תפקודי כבד, תפקודי כליה, ספירת דם, ובהתאם לצאת לדרך ולהחליט על האם כן אפשר או לא להתחיל טיפול ביולוגי, תוך כדי מזעור מקסימלי של תופעות הלוואי האפשריות.